בפורטנייט. או בשמו העברי, מצילים את העולם מהזומבים שבפורטנייט. אז מה קורה חברים, כאן איתן אינדגים, ואחרי המון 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 בקשות, היום אנחנו בפרק השלישי של הסדרה מצילים את העולם מהזומבים שבפורטנייט. היום אנחנו הולכים להמשיך את המלחמה נגד הזומבים ולהציל את העולם. כמו שאתם רואים, זה המתחם היפה שלי בפורטנייט שמציל אותי מהזומבים. אז חברים, תנו בסאב, תדליקו את הפעמון של היד, זה לגמרי בחינם. תנו בלייק לסרטון ותכתבו לי למטה האם התגעגעתם לסדרה הזאת או לא. ועכשיו זה הזמן להתחיל. What's your location, Lars? Where else would I be? Hanging out in my lab, making groundbreaking discoveries. We'll find you. אוקיי, חברים, אנחנו צריכים למצוא את לארס שהוא נמצא במעבדה שלו, אבל בינתיים... לא, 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 לא. אני רוצה באטל רויאל. איפה הבאטל רויאל? סתם, לא באנו לבאטל רויאל. הופה, הנה הבלו גלו, חברים, התגעגעתי. היה, יא, יא, יא. אז חברים, בעצם אני לא יודע אם אתם זוכרים את הסדרה הזאת, אבל היו כבר שני פרקים. אנחנו צריכים להציל את העולם בפורטנייט מכל הזומבים שהשתלטו עליו. זומבים ישנים. או, איזה חמודים. אוי, שיט, הם הרבה. אוקיי, יותר ממה שחשבתי. היי, זומבי. או, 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 אתה כזה מפחיד. טוב, נראה לי שהוא נתקע קצת. בלו גלו, it's me your boy. אז אנחנו בעצם פה עם דמות הסמוראי שלנו שעושה לנו... ואז היא גם באה לשמנצ'יק פה ועושה לו יא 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 שפלק לק לק. ואנחנו בעצם צריכים למצוא את המעבדה של השלומו הארצי הזה. אבל איפה היא כבר יכולה להיות? כי אין לי שום רמז, אין לי שום כיוון, אין לי שום מקום. כל מה שיש לי זה נשק מטורף שעושה ככה. אה, הסורווייבר, יש שם מישהו למטה. אה, תיבה. יפה, קיבלתי דברים. אה, עוד תיבה. אוקיי, פחות יפה. בלו גלו, it's me your boy. אה, הנה זומבי שמן. יפה. מי רוצה עוד? מי רוצה עוד? מישהו רוצה מכות? מישהו רוצה מכות? מה זה? וואו, הפכתי למהיר פתאום. מה, אני בא, אני בא, מותק, אני בא. אני בא, אני בא, שמנצ'יק זוז. זוז. איפה את, מותק? איפה את? מישהי פה צריכה עזרה. מישהי פה אמרה לי, help me, I'm here. איפה היא? איפה את, בובה? מה, היא לא פה נראה לי. טוב, כנראה שהיא לא פה, אני לא יודע מה הלו"ז. טוב, בובה, לא מצאתי אותך, אני מתנצל, תסלחי לי. שלא תגיד שלא חיפשתי, אה? אוי, אוי, מישהו פה! מישהו פה צריך עזרה, חברים, מישהו פה צריך עזרה. אני בא, מותק! אני פה, אני פה, איפה אתה? הנה הוא! מה קורה, מותק? מה אתה צריך? או, הוא הביא לי מתנה. וואו, מה קיבלנו? אין לי מושג, אבל יפה יפה. I've located the launch site and added it to your map. או, הנה, הנה, הנה המעבדה. אוי, לא הייתי מוצא אותה בחיים, תראו איפה היא, היא שם. אני בדרך, אני בדרך. The next day. אוי, לא, מה קורה פה? אה? זה לארס? היי, זה לארס! I need your help. Can you hook up with a better antenna? I can't go into the storm without those husks mobbing the van. הזומבים, נו. All right, Lars, we have an idea. We have an idea? I prepared the van propulsion device. Deploy when you're ready, commander. או, אני? או, install flying device. מה זה אומר? מה אני אמור לעשות? איזה כלי מעופף? על מה את מדברת? על מה היא מדברת? זה לא זה, זה לא זה, זה מלכודת, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. זה אצלך אח שלי? יפה! שייט! Add blue glow to prepare for liftoff. יש לי blue glow? יש לי blue glow, חברים? בוא נראה... פה... שיט, מן! Defend the van! להגן על הוואן? אוי לא. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא חברים, אוי לא, אוי לא שמנצ'יק, לא אתה לא. טוב בוא נעשה היה! יא! יא! אוי לא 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 לא! הם באים, הם באים, הם באים! או שיט, או שיט מן, או לא לא, אתה לא תזרוק את זה עליי! אוקיי. לא רגע רגע רגע, אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה לעשות ככה. נו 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 נו! נו! מישהו פה הורס לי את זה, מישהו הורס לי את זה. אוי לא, מה עושה? מה עושה? מה אתה עושה? אוי לא! בואי נא. בואי נא. מי עוד? מישהו מנסה לפרוץ לי את החומות חברים? הנה מצאתי אותם. וואה, וואה, וואה. וופה! מי עוד? מי עוד? הנה הוא! שמן, בואי הנה שמן! שמן צ'יק! קדימה חמש! ארבע! שלוש! יזהים! אחת! בום! אני בא, בלי יש לי בלו גלו, יש לי עוד שתיים. טוב, קח, קח בלו גלו, קח. כן, מי עכשיו רוצה מכות? מי עכשיו רוצה מכות? קדימה, אני מחכה לראות. הופה, מצאתי כמה חבר'ה נחמדים מאוד. אוי, לא! לא! שמנצ'יק, לא. לא, לא, ולא.
קדימה חברים, 5, 4, 3, 2, אוי לא! אוי לא! קדימה! בום! אוי, יס בייבי! אוי, יס בייבי, גו אפ, גו אפ, גו אפ! ביי, אוטובוס! Oh yeah, victory is mine! Yeah! Oh, כמה ניקוד, חברים, אני the best of the best of them all, 21,000 easy! Oh, והנה זה עולה, הנה זה עולה, רגע, למה זה ירד? הבנתי, זה כאילו נתן את הנקודות, 64,000 קל! וחברים, אנחנו מתחילים את השלב השני, בואו נעשה את זה! Our home-based storm shield is too small. We'll need to expand. צריך לעשות expand? So let's get started. קדימה! We don't have any intel this time. The attack could come from any direction. בסדר, קטן עליי. You might want to prepare for an attack from the east and the west. וואי, הם רוצים שאני אבנה עכשיו? Oh my god. Oh shit, man. אוקיי, חברים, נראה לי שאני מוכן, בואו נעשה את זה. והופה! Here we go! Here we go! Let's go, let's go, let's go, חברים! Prepare for an attack from the south. From the south? South זה שם, אוקיי. בואו נראה אתכם. בואו נראה אתכם זומבים, בואו נראה אתכם, קדימה. הנה הם באים, הנה הם באים חברים! Here come the zombies! What the fuck? מה זה? הולי שיט, מה זה הישכברת הזה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. פלאק אווי! אוי שיט, הם חזקים, הם חזקים, אוקיי. הנה איש הכברת, הנה איש הכברת, הנה איש הכברת. וואו, וואו. אוקיי, הרגתי אותו, מה קרה עכשיו? או, מה זה הדבורים האלה? אומייגאד! כאילו אסור לי לגעת בהם? או לא, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך, חבר? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? יא! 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 אוי, לא שמנצ'יק, לא אתה לא. לא, אתה לא. לא, אתה לא. יא! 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 בוא שמנצ'יק? יפה. אוקיי, יש לנו עוד דקה ורבע. דקה ורבע, קדימה. הנה הוא בא אליי. הנה הוא בא אליי. בום! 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 אוי לא, אוי לא מרביצים לי. שמנצ'יק! וואו! אוי לא שמנצ'יק, לא. לא, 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 לא. שמנצ'יק, לאן אתה הולך? בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. יא, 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 יא. שמנצ'יק, די כבר, חלאס. 3, 2, 1, ו... Prepare for an attack from the east. From the east, from the east. East זה שם. אוקיי, אני בא. Oh my god. מה זה? היא זורקת פרצופים? אומייגאד, מה זה המכשפה המשוגעת? אוקיי, התחלנו. התחלנו, חברים, התחלנו! וואו, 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 הנה, היא זורקת עליי פרצופים! זה לא היא. איפה המכשפה? זה לא המכשפה. איפה היא נמצאת? וואט דה פאק, וואט דה פאק, מה זה? מה זה? הולי שיט, הולי שיט, חברים, זה מתקפה חזקה, זה מתקפה חזקה. זה מתקפה חזקה. מה זה קטנצ'יק הזה פה? לא, לא, אין לי כוח... לא, נתקעתי! נתקעתי! אוקיי, אני בסדר. You're stupid. טוב, בוא הנה. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? לאן? אתה? אוי לא שמן! אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. איפה השמן? שמן בוא הנה. שמן בוא הנה. שמן בוא הנה! מה אתם עושים? מה אתם חושבים שאתם עושים? לא, אתה רציני איתי עכשיו? מישהו יודע איפה המכשפה שזורקת פרצופים? כי אני לא מוצא אותה. בוא הנה! יא! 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 מה אתה בורח, יא אפי? מי עוד? מי עוד? מי עוד? קדימה, מי עוד? מי עוד? בוא מותק, בוא! בוא מותק שלי, בוא! אוי לא שמן, לא זומבי שמן, לא! חברים, ככה מצילים את העולם! מאסטר שיפו! וואוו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  ככה עושים את זה, הופ, הופה, הופה. אוי לא, אוי לא, אוי יא! טוב חברים, נגמר המשימה, יש לנו עוד 3, 2, 1, ותמותו! אוו, יפה. וויקטורי חברים! מישין אקומפלישט, הזון של המגן שלנו גדל, ככה זומבים לא נכנסים אליו, ולקחנו את המשימה יפה! אז כן חברים, זה היה הסרטון היום, פרק 3 של Save the World, אני מקווה שנהנתם ושהתגעגעתם, רצחנו זומבים כמו תותחים והצלנו את העולם. סתם, עוד יש דרך ארוכה כדי להציל את העולם, חברים, המשחק ממשיך וימשיך, אז אם אתם רוצים שזה יקרה ויהיה פרקים נוספים, תנו בלייק לסרטון וכמובן תגיבו לי למטה, התגעגעתי ואני רוצה... עוד עידן, חברים, אהבתי אתכם, ואני אוהב אתכם, ואני אוהב אתכם מאוד. אני עידן עם דגים, ואנחנו נתראה בפרק הבא ובסרטון הבא. ועד אז, יאללה ביי!